חצי חינם ושמחתי מוקדם מדי. אפשר אמנם לקנות כמה שאתה רוצה בבית קפה, אבל אי אפשר כבר לשבת. מה עשו? גידרו כמו שמגדרים זירת פשע, וכתוב לעובדים בלבד. אז הם קיבלו כנס. אז למה לעובדים בלבד? אז מישהו אמר לי שהנהלה לא רוצה שהעובדים יאכלו בקורונה מאורחים. אז אנחנו יושבים לנו בספסל ומגייפים, ברוך השם, וכל הקניון סגור, כולל מכון כושר, אבל את השלט של כניסה זוגית, מתנה חינם למכון כושר, השאירו.